למי שלא מאמין שאני מתאמן כל יום על קצה המזלג, ככה בקטנה, רק כדי להתחסן. הדבר הזה כבר גורם לכאב. אני אנצח אותך. אני אנצח אותך, אלמנה שחורה. סרטון לכל אוהבי החריף. חוברת שקיבלתי מגרמניה עם מלא מלא סוגים של חריף. פסטות, חטיפים, רטבים, נודלס, פלפלים חריפים עצמם, תבלינים, משקאות, מיליון ואחד דברים. יש קישור לאתר פייסבוק, זה בגרמנית, אבל אני חושב שיש להם גם אתר באנגלית, facebook.de chili food, אבל יכול להיות שגם קום יעבוד, ויכול להיות שיש גם באנגלית. יש מפתח עניינים כמובן, וזה מתחיל ברטבים. זה האלמנה השחורה שניסיתי, הוא 229,000. יש את הבלק ממבה שהוא 350,000. יש מד דוג סילבר 750,000. מלא מלא סוגים, דפים על גבי דפים של כל מיני רטבים. מה היה מעניין פה? השמות המצחיקים שיש לכל מיני דברים. רואה משהו בכלל? זה מעניין לנסות, טרינידד סקורפיון. יש פה מלא רטבים גם בכל מיני טעמים, עם אננס, עם מנגו, כל מיני דברים. זה מצחיק. דרגון ריפלנט, זומבי ריפלנט. אוי אוי אוי, קיס אוף פייר, סקרים, הרוטף שקורא לעצמו סקרים, זה צריך להיות מעניין גם כן. ג'ולוקיה נייטמר, ג'ולוקיה, אני פשוט שוקל מה להזמין לי הלאה. The Bomb, Ghost Pepper, Pain, 100%, יש 95%, 85%. מה עוד מעניין פה? African Rhino, Extra Hot. את כל הטבסקו הם שמו בסוף, למרות שיש גם טבסקו, חבנרו ועוד כל מיני מעניינים. טוב, מה שעוד כאן מעניין, יש פיור פפרס, זה תמצית, אומרים לכם מכמה פלפלים זה, 10+ פלפלים. עוד רטבים לברביקיו, גריל אנד ברביקיו סוסן. וואה, זה מעניין, בפלו צ'יז ווינג סוס. אצלנו השוק לא מפותח לדברים האלה, יש איזה 3 רטבים, 2 ממרחים וזהו. וואי, ג'ולוקיה קטשופ. עוד כל מיני
רטבים, הודים, אינדונזים. טוב, מתחיל חטיפים, hot snacks. סלסה וכל מיני מטבלים. אפשר יהיה להזמין את הפלפלים עצמם. מחלפיניו עד קרולינה ריפר. זה. יש אבקות גם. כל מיני קארים. וואי, זה מפחיד. זה מפחיד. מי בכלל היה מנסה לאכול פלפל שנראה ככה? זה נראה כמו מוות. מה עוד מעניין? חבל שאין חובת כזאת באנגלית. אני לא מבין כלום בגרמנית הזאת. חוץ מהשמות לפעמים. יש פסטות חריפות, כל מיני נקניקים, או, זה עניין אותי, זה ריבות עם חריף, מנגו צ'טני, אפל קרנברי, צ'טני מצ'צ'יליז, אפריקוסן, מה זה? אפרסק? אפריקוט? זה לא אפרסק. פרושט? טוב, זה עקר. אפריקוט זה מישמיש, לא? לא יודע, לא זוכר. וואי, שוקולדים. שוקולדים עם צ'ילי. זה אני רוצה לנסות. כל מיני סוגים של עגבניות מוזרות, ערכת גידול לירקות כמובן ופלפלים. בקיצור, חוברת מעניינת. יכול להיות שיש את כל הקטלוג הזה באתר שלהם. מי שמעניין אותו, בג'ולוקיה צ'ילי. צ'ילי סמן, זרעים. אפשר לרכוש זרעים גם. טרינידד סקורפיון, הכל. יש את הנגה. סטים. סטים זה תמיד מעניין. יש את הסט של ה-85-95-100. טוב. בהצלחה לכולם.